טוב לסמל ראשון במילואים שלב גולן, לוחם בסיירת חרוב, בן 21, מהיישוב האדם, נפצע ברצועת עזה בקרב בראשו, בכסדה שלו, נשפט לשישה חודשי מאסר באבון גניבת אמל"ח. אנחנו עוררנו פה את הסיפור הזה וליווינו אותו, אז תודה שבאת לפטריוטים. תודה רבה. לא צריך כל כך כפיים, אבל תודה רבה לכם שהבאתם אותי. תודה רבה לכם על זה שאתם כל הזמן הזה תמכתם בי והחזקתם אותי. אני יכול להגיד לך שזה אחד הדברים שהכי החזיקו אותי כל הזמן הזה. והרגשתי את התמיכה שלכם מבחוץ. הרגשתי את הבלגן התקשורתי. הרגשתי את כולם... איך הרגשת? איך ידעת? הרבה חברים שאני מדבר איתם בטלפון באים ואומרים לי, תקשיב, אתה כל היום בסטורים, אתה כל היום בכל הבלגנים שאתם עושים, אנחנו רואים אותך בכל מקום, אתה לא יוצא, אתה לא יורד מהכותרות, כאילו. ואמא שלך דיברה עוד פעם בפטריוטים, ואני כאילו, כשהגעתי לשם, אני מגיע כאילו כולי לבד וכולי כזה, אני לא מאמין מה קרה לי, ופתאום אני מרגיש כאילו יש לי גב, כאילו אמיתי. זה... אוקיי, אז קודם כל אנחנו שמחים לשמוע שזה חיזק אותך, ברוך השם. עכשיו, תשמע, לא נשאר, אין לנו הרבה זמן. תוכנית מוצאי שבת היא יחסית יותר קצרה. אז בוא תגיד לי מה קרה. אתה ככה בקצרה, אתה נלחמת ב-7 באוקטובר, אתה רצית להישאר במילואים, התנדבת, נלחמת. תספר לי ככה בקצרה מה עבר עליך עד הפציעה הזאת. בקצרה, אני אנסה כמה שיותר. אני הייתי לוחם בסיירת חרוב. בקיצור ממש, כן? בערך בחצי השירות שלי נפצעתי בגב, והחלטתי שאני לא משתחרר, שיום יבוא ואם יהיה מלחמה, אז אני צריך לשמור על הגב של חברים שלי בעזה. וקרה היום לצערי. אנחנו קפצנו קצת באיחור, כי תפסנו את קו שכם, ונלחמנו בבארי בעיקר. בבארי ובנובה, במסיבה. והיה... קשה כל כך, קשה קצת לדבר על זה. למה? אבל כי... אתה יודע, זה לא... אני מנסה לחייך ולשמור על חיוביות כל הזמן, אבל זה לא... לא אוהב לדבר על זה כל כך. מה, מה שראיתם שם? ראו דברים, וראיתי דברים, וקראו דברים, ו... משם כאילו, אתה יודע, אתה מנסה לשכוח את הסיפור קצת, אתה מנסה להדחיק. ועם זה בערך התמודדתי רוב ה... מה זה? מתמודד. מתמודד עד עכשיו. נלחמתי בבארי, חזרנו לתפוס את יהודה ושומרון, עשינו שם את המבצעים הגדולים, ונכנסנו לסג'איה. בתכלס, ביום שנכנסנו לסג'איה, שחררו את הצוות שלי, כי אני הייתי ממש המחזור האחרון. ואני... עוד בסדיר. כן. כלומר, כל מה שאתה מספר על הנובה שנלחמתם, ובבארי, וביהודה ושומרון, והכניסה לרצועת עזה, אתה בסדיר. בדיוק. אני בסדיר בתקופה הזאת, ביום של הכניסה לסג'איה, הייתי אמור להשתחרר. וכששחררו אותנו, אני אמרתי שאני לא, גם עם הפציעה, גם מהכל, אני לא רוצה שיתפסו אותי כגיבור או משהו כזה, אבל עם כל הפציעה, ואמרתי, אין סיכוי שאני משתחרר ככה הביתה. אני הולך להיכנס לסג'איה, ואני הולך לשמור על הגב של החברים שלי, ולא משנה מה. ונכנסנו, נלחמו שם, הם נלחמו הרבה, אני הספקתי 3 שבועות. עד שנפצעתי בכדור, פגע לי כדור בכסדה, וכאילו ממש נס שלו... לא, קשה להסביר את זה במילים קצת, אבל... מי ירה בך? מחבל. איפה? מי יכול לראות בי? מחבל ירה בי. לצערנו גם היו מקרים שזה לא היו מחבלים. כן. בטעויות, אבל מה, בתוך קרב, צלף, מה זה היה? בתוך קרב, צלף, שבעצם זיהינו אותו, הוא וחבר שלו, קיבלתי את הכדור בכסדה, כמו שהתעלפתי, חברים שלי הרגו אותו, אני קמתי עם כאבים מטורפים ולקחתי עוד קצת משככי כאבים בגלל הגב שלי, שאי אפשר להילחם בלי המשככים האלה. וניסיתי להמשיך להילחם, כי זה היה החלום שלי כל הזמן. גם אחרי הפציעה. גם אחרי הפציעה. אמרתי, כאילו, אני לא יכול ללכת ככה הביתה. כאילו, ממשיך לדחוף עד הרגע האחרון, עד שאני כבר לא אוכל. כאילו, מי אני בכלל? אנשים נפצעו, איבדו רגליים והמשיכו להילחם. ואני כאילו קיבלתי איזה כדור מסכן בכסדה ואני בא ואפרוש, אז אני לא פורש, ואני... ועם הבלגנים ועם הכאבי ראש המשכתי, ועד שיום למחרת כבר אני מרגיש שזהו, אני לא מצליח לדבר ברור, אני לא מצליח להילחם כמו שצריך, הבנתי שאני מסכן את חברים שלי, והגיע הזמן לבדוק את הראש, אז החלטתי שאני צריך לצאת. ממש 10 דקות לפני שיצאתי,
זיהיתי את הקלצ'ניקוב של המחבל שירה בי, לפי החברים שלי, שהם תפסו אותו, וממש ראיתי אותו נטוש. ראיתי אותו נטוש שאף אחד לא משגיח עליו, נטוש בעזה, זרוק כאילו לאף אחד לא אכפת לו. ואמרתי שאני לא משאיר אותו ככה, כן, בעוונותיי. כמובן שזו הייתה טעות. אבל לקחתי אותו ושמרתי אותו בבית. כמו שהוא לקחת אותו? בלי המכלול, ממש פירקתי אותו, כאילו שיהיה למזכרת. מי שלא יודע, המכלול זה כל מה שבפנים, זה האיברים הפנימיים של הנשק שמאפשרים לו לראות. הוא בעצם לקח רק את החלק החיצוני של הנשק. בדיוק. שנראה הנשק. בלי מכלול, כאילו, הנשק לא שווה. כן. זה מה שחשבתי. ואמרתי לעצמי, טוב, כאילו, אני מרגיש קצת שהפסדתי בקרב, כי הוא גם חמי ניצח אותי עם הכדור המסריח הזה, אני מצטער על השפה. ולקחתי את זה כסוג של סמל, של מזכרת, של אות ניצחון. ותליתי אותו ממש כאילו, תליתי אותו בחדר, בחדר שלי ממש כאילו לפרסם את הנס. ואחרי חודשיים תפסו אותי. עכשיו, אני לא רוצה להצדיק את עצמי. אני יודע שעשיתי טעות. הגעתי אחרי חודשיים והכניסו אותי ישר למעצר, לכלא צבאי. ותוך כדי שהחודשיים האלה שאני בבית ואני לא עובד ואני מנסה לצאת מהמצב שאני נמצא בו עם הכאבי ראש המטורפים והכאבי עיניים ופוסט טראומה שמנסים להדחיק קצת, שאתה יודע שאתה לא מדבר על זה, אתה מנסה להכחיש אותה. וממש על הכלא זה נכנס לי, בכלא זה נכנס על סטרואידים. ממש כאילו הכאבי ראש שחוקרים אותך שם, שבועיים חקרו אותי מהבוקר עד הלילה, עד השעות הקטנות. שבועיים חקרו אותך מהבוקר עד הלילה עד השעות הקטנות, כאילו, וזה דברים שאני אגיד לך, החקירות האלה זה חקירות שהן ממש, מה שפגע בי זה שהם ניסו להוציא אותי כפושע. ניסו להראות, להוכיח שניסיתי למכור את הנשק. כאילו שכחו מכל מה שעשיתי בשנתיים עשר האחרונים. שנתתי את כל כולי, נתתי, לא נשאר לי כלום עוד, ואני אגיד לך משהו, נתתי, יש לי, סליחה לגמגומים, זה פעם ראשונה שבטלוויזיה, ככה. אתה לא בטלוויזיה, אתה בפטריוטים. עוד יותר טוב. אגב, הקסדה שלך כבר הייתה פה, עכשיו אתה מצטרף, אנחנו כבר מכירים את הראש. היא הכוכבת האמיתית. אמא שלך הביאה אותה לפה, כן? כן, אני הנספח. אני אומר הרבה משפט של באתי לצאת בלי לקבל דבר. כאילו, אתה יודע, בנוגע לשירות שלי. כשתפסו אותי, וכאילו אני מנסה להצדיק, כאילו, מה זה מנסה להצדיק את עצמי? אני מנסה להגיד לעצמי, טוב, כאילו, איפה ההגנה, איפה הגב שביקשתי, אבל אני לא מבקש דבר. אז הדבר הכי שביקשתי זה שלא יעשו אותי יותר ינסו לדפוק אותי למען יראו ויראו. לא רציתי שזה דבר כזה יקרה. זה בגלל שאימא שלי שרצתה שיקרה, כי לא ידעתי שאני צריך לקבל עונש. לא רציתי לשבת עכשיו שנתיים על דבר כזה. איך הגיעו אליך בכלל? מישהו משתנקר עליך? מצד אחד, הלוואי שהייתי יודע, מצד שני, כאילו, מה שהיה היה, אני... יש לך מושג מי? הכל לטובה. יש לך מושג מי, לא? לא, לא. מה תעשה עכשיו? אז מה אני אעשה עכשיו? עכשיו אני אעבוד על הפרויקט שלי, על העמותה שלי. איזה עמותה? יש לי עמותה שהקמתי עוד לפני הכניסה, לפני ה... באמצע השירות שלי, קוראים לה לוחמים לנלחמים, וזו... זה עדיין לא עמותה, זה עדיין פרויקט. זה פרויקט שלי ושל חבר שלי, שאנחנו ממש לוקחים חבר'ה, נערים בסיכון, ואנחנו עוזרים לו להתגייס לצה"ל, ליחידה מובחרת או מיוחדת, וכל זה בעזרת לוחם מיחידה מובחרת או מיוחדת שהיה לו עבר פלילי, ושהוא מגיע ומלווה אותם את התהליך, מלווה את התהליך שלהם. אז את זה אני... יש לך רישום פלילי מהאירוע הזה? כן. יש לי של הוצאת רכוש. והחזקה, אבל בסדר. תכננתי להיות בימם, אני אגיד לך את האמת, אבל בסדר, אח שלי יעשה את זה בשבילי, אז הכל טוב. וזה אומר שאתה עמל גבי המילואים, אתה גמרת עם הסיפור של מילואים? אני נלחם עד הסוף בשביל להגיע למילואים, כאילו. אחרי הכל אני אמרתי שאני הולך להיות גב לחברים שלי בלבנון ובעזה. אם זה תלוי בי, אני נלחם איתם ואני הולך להיות ראשון. זאת אומרת, זה לא הוציא לך את הרוח מהמפרשים ה... איזה רוח? זה קשה. זה קשה להסביר בכלל לאנשים למה אני עדיין רוצה לבוא ולתת ולהילחם ולתת את כל כולי, כי אנשים לא מבינים את זה, כאילו אומרים כזה, ככה המדינה בגדה בך, ככה היא לא, היא מתייחסה לך כמו פושע, אבל הם לא מבינים שאני לא עושה טובות, לא מגיע בשביל לקבל משהו. באתי לתת בלי לקבל דבר.
אני באתי בשביל לתת הכל, ואין מה לעשות. אז אני אתן גם שם, ואם לא יקבלו אותי למילואים בתור לוחם, אז אני אעשה הכל בפרויקט שלי, ואני אעזור לנערים בסיכון לעבור את התהליך שאני עברתי, את התהליך שחברים שלי עברו. ו... כן, אני רק טועה אם היו משקיעים רבע מהזמן שהשקיעו בחקירות האינסופיות שלך על האירוע הזה בסרבנות, אוקיי? שגרמה הרבה יותר נזק לביטחון המדינה מאשר מה שאתה עשית. עזוב, נניח אם היו הולכים למקורות של כל מיני תחקירים, אולי היה בחור מהתחקיר של רביב דרוקר, שלפי מה שאני זוכר, הוא גם, אגב, הוא גנב עם המכלול, לדעתי, את, את הנשק לשם לא פתחו חקירה. אני לא מבינה למה אתם מורידים, אני חושבת, אני ממש שמחתי לשמוע שזה חיזק אותך, שדיברו, תחשבו, בעולם תקשורתי שאין בו את ערוץ 14. אז נגיד, אני מניחה, לא הצלחנו למנוע מזה שתהיה במעצר כל כך הרבה זמן. לא הצלחנו בזה. כמה זמן היית? הייתי 4 וקצת חודשים. 4 חודשים. אז לא הצלחנו למנוע. אבל לפחות אפשר להציג אותך כמו שאתה, ולהבין שנגרם לך עוול, בבמה היחידה שבעצם אפשר להציג את הצד הזה שלך. אני מבין שיש עוד מקרים כאלה. תקשיב, יש... כל שבוע מגיע עוד באדם חדש שנכנס על קלצ'ניקוב כמזכרת. אולי אין לו את הסיפור בדיוק כמו שלי, אבל בערך אותו סיפור כמו שלי. חבר'ה שהם קצינים, שהם נגדים בקבע הרבה שנים, חבר'ה שהם פצועים, גם פוסט-טראומטיים, ואני רואה את זה, והדבר היחיד שהם אומרים לי זה, תקשיב איך שאני יוצא מפה, אני עוזב את הארץ, אני הולך מפה, כאילו, אני אף. אני לא יכול כאילו... שבר אותם. שבר אותם לגמרי. ואני אומר לעצמי, הדבר היחיד שאני רוצה זה כאילו לצאת פה בשביל הפרויקט שלי, כאילו... ואני אומר לנסות לשמוע על החיוב. טוב, בוא נדבר, אנחנו תכף מסיימים. בוא נדבר אחרי זה, תיתן לנו אולי שמות וכאלה, כי צריך לטפל בדברים האלה, לחזק את האנשים האלה, שלא יישברו. יש לי הרבה שמות, הם די כתובים לי, כאילו. אז נהיה בקשר. אבל אני נהיה בקשר. אוקיי. אבל אני רק רוצה להגיד לכם שאני מודה לכם על מה שנלחמתם עליי, כי זה באמת החזיק אותי. והבטחתי להם לפני שהלכתי שאני לא אשכח אותם, שאני אלחם גם בשבילם. כן. אז אתה מתפרץ כבר לדלת פתוחה, ואנחנו בעזרת השם נעשה מאמץ, כי צריך לחזק את האנשים. תודה רבה. סמל ראשון במילואים, שלב גולן, שנפצע ברצועה ונשפט וישב במאסר על גנבת קלצ'ניקוב של המחבל שירה בו, ורוצה להמשיך להתנדב ולהתגייס למילואים. תודה שבאת לפטריוטים, יישר כוח, תודה. תודה רבה. לסיום.